נקודה מאוד מאוד חשובה, מאוד פנימית, מאוד טריוויאלית לכאורה, אבל נראה שיש לה את העוצמה מאוד מאוד גדולה על השפעת נפש האדם, והיא נקראת הכרת הטוב. נראה מה הכוונה, על מה זה מדובר, לאן זה צריך להוביל אותי. כי כל אחד מאיתנו בדרך כלל יש לו טענות. דיברנו על זה פעם. יש לו טענות. לא, טענות אפילו שעוזרים לו. אף פעם איזה אחד הלך בכביש, פתאום הוא שומע קול, עצור! וואי, הוא נעמד ככה. איך שהוא נעמד, מקרר, נופל מהקומה השלישית, נדחק! 2 סנטים ממנו. וואי, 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 הוא ניצל. מאיפה הקול הזה? יורד לו מלאך. הוא אומר לו, אני המלאך ששומר עליך. אני הצלתי אותך. הוא אומר, אתה המלאך ששומר עליי? מוריד לו סתירה. המלאך כאילו, בוא נו, מה אתה רביץ כאילו, מה? אתה המלאך ששומר עליי? אז איפה היית שהתחתנתי? איפה היית שהתחתנתי? איזה טענות, מה קרה? באים לעזור לך. אדם כפוי טובה ברמה מאוד מאוד גבוהה. אנחנו ננסה לראות כיצד הדבר הזה צריך להוביל אותי, לאן אני צריך לשים את מבטי ומגמתי, בפרט שזה קשור לא רק ליחס שלי עם האחר, אלא ליחס שלי עם עצמי. למה אני מתכוון? דיברנו באחד השיעורים שלנו שלמעשה האדם מורכב מ5 בחינות רוחניות, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. ואנחנו אמרנו למעשה שאותן בחינות הן אחת פנימית יותר מחברתה. זאת אומרת, הנקודה הפנימית ביותר של האדם זוהי היחידה, האחדות, האחד. אנחנו נראה שלמעשה בעולם יש איזשהו תסריט מסוים שאם נרצה או לא נרצה הוא יבוא לידי ביטוי, יבוא לידי הגשמה. העולם התחיל מאחדות מלפני שנברא העולם. האלוקים, הוא היה אחד, הוא שמו אחד, ואין עוד מלבדו. לאחר שהוא ברא את העולם, לכאורה נוצרו הנבראים, הנבדלים. אבל למעשה התכלית של הכל זה לחזור שבסוף המערכת הזאת שוב נחזור לאותה נקודה שביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. חוזרים לסוף המעגל, סקירה מערכת. ולכן אנחנו ננסה לראות איך אני יכול לקדם את זה. כי שימו לב טוב, הנקודה שאני הולך לחשוף בפניכם היום הוא טיפ אדיר, לא רק כאיזשהו עצה לגלובלי, בואו נהיה אנשים טובים, אתה יודע, כאילו, נעזור לאנשים, נעזור לעולם. לא, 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 לא. כמו שיש גאולה כללית, ישנה גאולה פרטית. זאת אומרת, למרות שעם ישראל ככלל, או העולם בכלל, עדיין לא נגאל, אני יכול להגיע לגאולה פרטית אישית שלי. אם אני אלמד להוריד מעליי כל מיני דברים שנדבקו אליי, שזה לא באמת אני, אלא רק הלבישו אותי בזה, כמו איזושהי חליפה שאני תקוע בה, אבל זה לא באמת אני. כמו למשל, אני בא, שזה לא באמת אני. חונה אותי, לא יכול. מה זה הדברים האלה? תשתחרר אחי, תשתחרר. אמרו לי, לא, תשמע, אתה יודע, למי זה, לא נעים. תראה מכובד. אבל אני רוצה ללמוד להשתחרר מכל מיני דברים שבעצם נדבקו אליי, שזה לא בעצם אני. וסיפרתי לכם פעם את הרעיון העמוק שמאחורי זה, אבל בצורת משל, כאשר למשל היה איזשהו גנב אחד שרצה לפרוץ לסופר, והסופר הזה היה קשה מאוד לפריצה, כי כל מיני מצלמות, כל מיני מחשבים, כל מיני שומרי ראש מסתובבים אפילו סמויים בתוך הסופר. איך אני פורץ לסופר? הוא אמר, יש לי עצה אחת, בסוף היום, כאשר השליח לוקח את הפדיון היומי ומעביר אותו מאותו סופר לבנק, הדרך הזאת היא דרך פרוצה, נקרא לזה. שם אני יכול לתפוס את השליח בדרך, אני גונב ממנו את הפדיון היומי ואני הכל בסדר. לא היה אז בלינקס ולא היה שליחים מוגנים, אלא פעם היו מעבירים את זה בצורה רגלית ואיטית. אם אני מתלבש על השליח הזה, זה שלי. אבל איך עושים את זה בעדינות, בלי שיתפסו אותי? חשב אותו גנב והגיע למסקנה פשוטה, מה שאני אעשה זה כך.
הדרך מהסופר עד לבנק רצופה מאמרות. אני אחכה לו באחת החנויות, יש לי כבר רעיון. הגנב נכנס לחנות בגדים, נכנס לחייד ואומר לו, תשמע, אני צריך חליפה לבוס שלי, הוא בערך בגודל כזה. אומר לו החייד, מה זה בגודל כזה? תגיד לי, תן לי מידות מדויקות, חליפה צריכות בול. אומר לו, אני לא יודע. אומר לו, טוב, אז תביא לי לפחות מישהו בגודל של הבוס שלך, אני אמדוד אותו וניקח ממנו מידות. אומר לו, איזה רעיון טוב, חכה, אני קורא למישהו. הוא חיכה בחוץ, ואז השליח יוצא מהסופר לכיוון הבנק. הגנב שלנו קורא לשליח, בוא שנייה, כנס רגע פה לחנות, תעשה לי טובה, 5 דקות טובה ליהודי, בואנה. תן, נמדוד עליך רק שנייה חליפה, 5 דקות אתה בחוץ. אומר לו, תראה, אני אומר לבנק, 5 דקות. עכשיו, המוכר של החנות גם נכנס כבר לעסק, בוא, תעזור לנו, 5 דקות, שנייה, דקה, נו. אומר לו, 5 דקות? 5 דקות. ההוא נכנס, נותן לו חליפה למדוד, מכניס יד בשרוול הראשון, שרוול השני של החבלה עם הכסף, הוא לא תחזיק לי שנייה את הכסף, נותן להגנב את הכסף לשמור עליו, מכניס תור של מכנסיים, איפה הוא ילביש אותם בחוץ, לא נעים. נכנס לחדר הלבשה, איך שהוא נכנס לחדר הלבשה, הגנב פותח בריצה, ההוא יוצא מהחדר הלבשה, רואה את הגנב בחוץ, הוא אומר, בואי נא, הוא צריך לרדוף אחריו. בא לחנות, תופס אותו, בוא נא, לאן אתה הולך מהחליפה שלי? לאן אתה הולך? רוצה לקנות את החליפה? תוריד את החליפה. בוא נעזוב חליפה עכשיו, בוא נעזוב כסף! תוריד את החליפה. איך אני אוריד לך? תוריד את החליפה. הרבה פעמים, שימו לב טוב, נקרא לישות הזאת יצר הרע, בסדר? בלשון חז"ל. הוא מלביש עלינו חליפות שהן לא שייכות לנו, אבל הן נדבקו אלינו. אני צריך ללמוד איך לשחרר אותן. איך להתנתק מהם כדי להגיע חזרה להיות חופשי ומשוחרר, חופשי ומשוחרר. כי כל אחד מאיתנו רוצה להשיג משהו בחיים. יש דברים שמעכבים אותם. אני אגלה לכם מה שאני חייב להגיד. יש, תבוא פעם לחוף של דתיות. לא, אל תבוא, כאילו, רק הבנות. לא, לא, יש שם קטע חזק. שם יש דתיות צדיקות, חבל הזמן, בפרט בים. הן באות לך לים עם כאילו... שמלות כאלה, ראיתם בקטע? כאילו, הם באים כאילו חלוקים לים. איזה צדיק. יפה, אני מעריך את זה מאוד. אבל מה? אתה יכול לשחות עם זה? תנסה לשחות עם כזה גלימה. זה כמו מצנף, אתה מבין? אתה כאילו מעט אותך, אתה יכול לשחות חופשית עם זה, אבל לשחות אתה לא יכול. יופי. אז בבריכה אתה חופשי, למה יש מצילה? אבל שם המצילים, אתה יודע, הם שמרו את עצמם, יפה מאוד, כל הכבוד. אבל, מה הרעיון בזה? אני רוצה להתקדם בחיים, אני רוצה לשחות, רוצה להשתחרר. פעם תעשה לשחות ככה בלי כלום, אתה יודע? בינינו אני אומר לך. זה חוויה. שחה בלי כלום, אתה יודע, אתה... מרגיש שום דבר לא עוצר אותך. שחיינים מקצועיים, מגלחים את השערות, כל דבר ששום דבר לא יחוצה, שום דבר לא יפריע. לחתוך את המים כמה שיותר מהר. אני רוצה להתקדם בחיים כמה שיותר מהר, אבל יש דברים שמעכבים אותי, עוצרים אותי. אני אגלה לכם היום טיפ איך משחררים את זה. זה קשור בין השאר למושג הזה שנקרא בין השאר הכרת הטוב. למה? מה זה קשור להכרת הטוב? זה קשור מהבחינה הזאת שכל העולם לפני הבריאה היה מאוחד. התורה מורכבת מ-600,000 אותיות. זה 600,000 סימנים, אם אני רוצה לדייק. האותיות הן מפוזרות, אבל הן מרכיבות מילים. המילים מרכיבים פסוקים, הפסוקים מרכיבים פרשיות, והפרשיות מרכיבות תורה שלמה. תמיד זה הולך מהפירוד לחיבור. זה כל הרעיון בחיים, כי התפקיד שלי בתור בן אדם ביקום זה להביא את כל הבריאה לאיחוד, לאחד, לאחד, לאחד. אמרנו באחד השיעורים, פירוד זה דבר שלילי. כולנו מכירים את זה בצורה של זוגיות. אף אחד לא רוצה לחוות פרידה, פרידה מאדם יקר, פרידה ממקום מגורים. כל פרידה כרוכה בצער, בניתוק. תמיד היה עדיף, אם היה שייך, לחבר, לאחד, לגרום שלמות. לכן אנחנו אמרנו שהמילה שלמות היא אותה מילה של שלום, של שלם. ולכן ירושלים היא ירושלם, כמו שאומר הנביא, היא עיר שחוברה לה יחדיו, שהתחברה לה יחדיו. לכן מי שבונה את ירושלים זה דווקא שלמה,
לישון שלם כמו שאמרנו? השאיפה היא לאחר. איך אני מאחר? אחד הדרכים זה להתחיל להרגיש שכל מי שאי פעם עשה לי טובה, נתן לי משהו, אני צריך להשלים את החיסרון הזה שנבע מזה שהוא נתן לי. מה הכוונה? אם לא היה חסר לי, הוא לא יכל להשלים אותי. אם הוא השלים אותי, גם אצלו נוצר חוסר. הכרת הטוב שלי תגרום לאחדות הנוספת אחרי שהוא נתן לי, כי אם לא, אני רק מפריע. אני אסביר למה אני מתכוון. חז"ל אומרים שהיה פעם יצור או אדם, נקרא לזה, שלילי ביותר, שנקרא בלעם. שמענו לו זו הפרשה הקודמת. בלעם קילל את עם ישראל, ניסה לקלל, יצא לו ברכה. שלוש פעמים ניסה לקלל, יצא לו ברכה. זה יפה. לא תמיד הולך כשאתה רוצה. כפי שהולך, אתה מבסוט. הייתה פעם איזו בחורה אחת, הלכה ללס וגאס, כאילו, הולך לקזינו פעם אחת, היא באה כאילו מתלהל מכל מיני דברים, פתאום הגיעה כזה למכונת שתייה, הכניסה חצי דולר, בוא נעשה לה פחית. הכניסה עוד חצי דולר, פחית, מבסוט, אני נמצא את זה לה. בוא נגברת, כל כך הרבה פחיות, אומרת שאני מצליחה, אתה לא רואה, אני מרוויחה פה, תן לי להמשיך. היא מבסוט, היא מרוויחה, היא חושבת. שהולך כמו שאתה רוצה, אתה בטוח, אתה מרוויח. אבל המציאות היא שברגע שלא הולך כמו שאתה רוצה, אתה מרגיש שזה נתקע. ולכן, בלעם ניסה משהו ולא הצליח. ובא המדרש ואומר, אתה יודע מה הדבר הכי מתועב בבלעם הזה? זה דבר שלא הייתי חושב עליו. כי בלעם היה מאוד מושחת, מאוד מושחת, ולא צריך להרחיב פה, הייתה לו חברה אתון. חמור, נקבה, הייתה לו כזה כזאת. קורה? מה, לא מוצאים הרבה בחורות היום. קצת קשה. לא, היא לא... אתה יודע, אני לא פתחת פה יותר מידה, אני לא מבקש. לא מבקש. כן, נכון. אישה פעם הייתה גאה בעצמה. אני עשיתי את בעלי מיליונר, עשיתי את בעלי מיליונר, כמו למעלה לפני כן, המיליארדר. יש יתרון שלא מבקשת. אבל, אדם מושחת במידותיו. אבל באה התורה ואומר, אתה יודע מה המידה הכי מקולקלת של אותו בלעם? שהוא היה כפוי טובה. למה הוא היה כפוי טובה? שימו לב טוב. כיוון שהוא אחד מהצאצאים של לבן. לבן, כאשר יעקב בא לעבוד שם בשביל רחל ורבקה ולאה, אז לבן לא היו לו בנים. רק בנות. רק בנות. ברגע שיעקב הגיע, יעקב צדיק כזה, הביא ברכה הביתה. לבן התחיל להביא בנים. איזה יופי. מאחד מהבנים האלה יצא בלעם. אז באה התורה ואומרת, אדוני, תקשיב טוב. הרי כל המציאות שלך זה רק בזכות זה שיעקב אבינו בא לבית לבן, ונולדו ללבן בנים, וככה אתה באת לעולם. איך אתה מעז לקלל את הצאצאים של יעקב? מה זה קשור צאצאים עכשיו? אני פה עכשיו בביזנס עם עם ישראל, אתה מזכיר ונשכחות מה היה בבית לבן, לא זוכר בכלל את ההיסטוריה הזאת. לא. תבין שחס ושלום, יכול להיות בעדינות אבל, פגם בנפש, שהפגם הזה נובע מחוסר הכרת הטוב. זה דבר מבהיל, אני אומר לכם. אם אני לא הייתי יודע שככה התורה מחנכת, ותבינו טוב, התורה זה לא סתם איזשהו ספר ככה, היסטוריה נחמד, ספר לי סיפורי עמים, חס ושלום. המשנה באבות, אמרנו את זה פעם, המשנה באבות, שם במסכת אבות, זה דרך, נקרא לזה מידות, בן אדם לחברו, הנהגות טובות וכן הלאה. שם במסכת אבות, המשנה הראשונה של מסכת אבות מתחילה, משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים לנביאים, נביאים לאנשי כנסת הגדולה, והם וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. מה אתה מספר לי שם שושלת שמשה קיבל תורה מסיני? מה זה קשור? תסביר לי מידות טובות, יפה מאוד. לא, לא. שתבין שגם המידות, זאת אומרת, התנהגות בין אדם לחברו, באה התורה להגיד לנו לא כעצות טובות, אלא תבין שזה שורש בנפש שלך. זו המציאות שלך. שאם אני פוגם באחת ממידות הנפש, זה לא שאני סתם אדם פחות טוב. לא, זה פגם כל כך יסודי, שלפעמים הוא פגם יותר חמור מעבירות של מצוות כאלה ואחרות. כי זו הסיבה שמידות בנפש, גאווה, קנאה, שנאה, לא משנה, לא כתובות בתורה. לא כתובה, אל תהיה גאוותן בתורה. אין כזה דבר.
גם אל תהיה קנאי או אל תהיה שקרן, לא כתוב. לא כתוב בתורה מידות. כתוב מצוות וכן הלאה, עבירות. למה לא כתוב את זה בתורה? כי אנחנו יודעים הרי שדרך ארץ קדמה לתורה. זאת אומרת, מה שקודם תמיד יותר חשוב. מה שקודם, הדרגה שלו יותר בסיסי, יותר יסודי. ולכן, אם אני פוגם באחד ממידות הנפש, זה לא רק חוסר מעלה, אלא זה פגם עמוק בנפש. ולכן, כדי שאני אתחיל לפתוח את העיניים ולדעת להכיר טובה על כל דבר קטן, אני לא יודע אם אנחנו מעריכים את זה אפילו, אבל מי שאמר לי שהוא הלך פעם, רוצה לעשות את הספורט, הגיע לפארק כזה, שיש מה אחר, שעושים ג'וגינג, רצים, עושות עם החיים. אז ראה שם איזה אחד יושב על הספסל, עצבני, אבל מה זה עצבני? תופס את הנעליים שלו, אוי נעלה! כאילו, עוד רק כמו איזה כלב קטן שנושך את הנעל שלו, עצבני! אמר לו, אדוני, הכל בסדר איתך? אמר לו, הוא לוקח את הסרוך של הנעל, קלה לי אותו! מה זה קלה לי אותו? בסדר, הכל מותר. מה עשה לך הסרוך? אמר, בוא נה, תראה מה זה. אני כבר החלפתי נעליים כבר פעמיים. הבעיה של הסרוכים עכשיו, הם עושים אותה סרוכים ארוכים, אם הם עושים אותה. מה קרה? זה לא שיש לי נעל יותר גדול, לא, סרוכים ארוכים. הוא נפתח לי באמצע הריצה, אני מנסה לקשור אותו, לא הלך. עכשיו אני נתקל בו דורך, אבל אני נופל. החלטתי, אני קושר אותו אחד ולתמיד. אבל מה? הוא יצא לי מאחור הקטן שלו. אני מנסה שעתיים להכניס אותו. עד כדי כך, הוא מסביר, יש כזה פלסטיק לבן כזה של הסרוכים. הוא כן, התפוצץ לי, אמר. עכשיו, לא ממשיך, הוא עצבני! עכשיו, למה אני אספר לכם את זה? תראה, עד כמה אתה צריך להגיד תודה. שאפילו, אתה יודע מה, לסרוב את הסרוכים שלך הולך בקלות. לא יוצא לך החוצה, והצ'וק שנמצא, אבל זה לא. תראה, זה יום, יש לך סקוטשי בכלל. סנדלים, אתה. תגיד תודה. זה כמה זמן אדם מבזבז, סתם בינינו, אתם יודעים? אחד מגדולי ישראל קראו לו חפץ חיים. תראו מה זה גדולי ישראל, כמה הזמן שלהם היה יקר. כמה אני לא יכול לדעת על הזמן נכון. אחד מגדולי ישראל קראו חפץ חיים. קדוש, קדוש וצדיק. הוא היה נוהג לנעול נעליים ללא שרוכים. למה? הוא אמר, תראה, כמה זמן אתה מבזבז ביום על שריחת שרוכים למי שיש? בוא נאמר 2 דקות ביום, בסדר? 2 דקות ביום כפול 365 יום בשנה. זאת אומרת, נגיד נעגיל את זה 600 דקות בשנה. זאת אומרת, 10 שעות בזבזת השנה הזאת על שריחת שרוכים. תכפיל את זה ב-70 שנה. יקירי, 700, כמה יצא לנו? 700 שעות זרקת לפח מהחיים שלך על שריחת שרוכים. לא חבל על החיים? הייתה איזו הסתכלות של בן אדם? אולי זה חלק מהחיים. חלק מהחיים. זה תשובה יפה, כן. זה יפה מאוד, אולי זה חלק מהחיים, כן. אני מעדיף חלק אחר. אז מישהו פעם אמר לי... יש הרבה חלקים. כן, נצא לי פעם לשמוע שניים מדברים. אחד אמר לשני, עזוב אותך, בשביל מה צריך להיות בן אדם טוב וזה? כתוב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. נכון? כל ישראל יש להם חלק בו. אז זהו, אני רגוע, יש לי חלק שם מסודר, אני צודק. הוא אמר לו, לא, אמר לו, כן, אתה יודע, כמו שהייתי לך, כל ישראל יש להם חלק בארץ ישראל. גם חיריה זה חלק. לא נשאר פה היום. זאת אומרת, אולי זה חלק מהחיים. היום חיריה זה משהו. היום זה הרבה. כן, בטח, אנחנו נותנים גזים שם, אני אוכל לסדר שם עניינים. הכל עניין של פירושים, אתם אומרים, אה? איזה פירושים? פעם הייתה אישה אחת, שאני לא יודע אם צהור, לא הלכה לישראל, בעלה נפטר. אז שבוע אחרי השבעה, ראו אותה עם אבן, מה זה יעלו, לא יודע מה. חברה אומרת לה, רחלי, את לא מגזימה קצת? שבוע אחרי הזה כבר עם אבן כזאת? מצב פה לה, אני עושה מה שבעלי אמר, לפני שהוא נפטר. הוא קרא לי למיטה. אמר לי, רחלי, אלו הרגעים האחרונים שלי. במגירה, השארתי מעטפה. המטפה היא בשביל האבן, תדאגי לזה. הנה, דאגתי, בשביל האבן. כל אחד מבין איזה אבן שהוא רוצה. אבל, פירושי אבן. כל אחד מבין איזה אבן שהוא רוצה. אבל, לענייננו, עמידה בנפש הפנימית נקראת יחידה.
הקדוש ברוך הוא נקרא השם אחד ושמו אחד. זאת אומרת, התכלית שלי בעולם להביא את העולם לאחדות. לכן אחד מהדברים הסנויים ביותר אצל האלוקים זה שנאת חינם, זה פירוד, זה ניתוק, זה מחלוקת, זה רע, זה פירוד. העבודה העיקרית שלי זה לאחד, להתחיל להבחין מי נותן לי את כל הטובות שיש לי. ודיברנו על זה פעם, זה עובד בשני מישורים. מישור אחד, בין אדם לחברו. מישור שני, היהדות מסתכלת על זה, בין אדם לאלוקיו. למה אני מתכוון? אם אני צמא מאוד, ואני מגיע לחדר והכינו שם כוס קולה, עם קוביות קרח עסיסיות, אגלת על הכוס, קשקש מוטה ימינה, קצת עקום, עם חצי לימון, אבל טרי, עם ריח של העץ, על הכוס. מפית לבנה בצד, שתי אחי, תהנה. טעם החיים או לא טעם החיים? סליחה, שמעתי קופה קולה, זה יכול להיות גם קינלי, מילי, גילי, צילי, מה שאתם רוצים שאתם רוצים, אני אתם פרסומת כאן. אבל אם יש פה נציג מקופה קולה, לא אכפת לי מקופה קולה. אבל אם אני לא אבין שהכוס הזאת לא הגיעה לפה במקרה, מישהו שם את הכוס הזאת כאן, כי אם אני אחשוב שהכוס הגיעה לכאן במקרה ואף אחד לא שם אותה, אני לא אחשוב לרגע שאני צריך להודות למישהו על הכוס. אז השלב הראשון זה אני צריך להבין, שום דבר לא מחויב המציאות. אם יש לי את זה כרגע, זה לא אומר שיהיה גם מחר, ואם יש לי את זה עכשיו, זה לא אומר שזה היה פה תמיד. זאת אומרת, הכלל הראשון זה לחיות בהרגשה למעשה שאני איזושהי מציאות, שאני לא חייבים לי שום דבר, וכל מה שנותנים לי זה חסד. זו מתנה, מתנת חינם. זה שלב ראשון. להבין ששום דבר לא חייב להיות פה, אף אחד לא אומר שחייב להיות פה קולה. אבל יותר מזה, אם אני רוצה להתקשר, לאחד ביני לבין נותן הקולה, אני צריך להבין מי נתן לי את הקולה הזאת. אם אני לא יבין שמישהו נתן לי את זה, אם אני אקבל את זה כמובן מאליו, אני אף פעם לא אוכל להתאחד. ואני מפסיד את כל המתנות האלה שאלוקים פיזר עבורי בעולם כדי לאחד בינינו. ואמרנו, זו הסיבה שהאלוקים עשה אנשים עניים כדי שאני אוכל לתת להם. זו הסיבה שהוא עשה אותי חסר, חס ושלום, פחות בריא לפעמים, לא יודע מה צריך. כל אחד מאיתנו, אחד מומחה במכוניות, אחד מומחה ברפואה, אחד מומחה בצבא. למה כל אחד מומחה בתחום שלו? כדי שכל אחד מאיתנו יתרום את חלקו למערכת לאחדות שלמה. זה היופי של העבודה שלנו. כמו שכל האדם מורכב מכל מיני חלקים, כל מיני איברים, כל מיני, נקרא לזה, תפקודים, רק אם הם יעבדו יחד, נוכל להוציא את המציאות הפוטנציאל של אדם לפועל. ולכן, העבודה העיקרית שלי זה לפתוח את העיניים. להתחיל להתבונן כמה טובות אני מקבל. תבינו טוב, זה לא פשוט בכלל. כי אם אני לא עושה את זה, נוצר אצלי בפנים גם בנפש. אני הופך להיות אדם מושחת. שמושחת זה לא חייב להיות דווקא פורץ בנקים או מתעלל בכל מיני דברים. אדם מושחת זה אפילו, אני אומר את זה לעצמי, זה אדם שלא מעריך ולא מודה לדבר שאשתו עשתה עבורו. מקבל את זה כמובן מאליו. מה שההורים שלו עשו, מה שבעלה עשה לה, לא משנה מה. אני מקבל את זה כמובן מאליו, ופה נפלתי. ברגע שאני לא לקחתי את התזמון הזה, להתעלות רוחנית, אם לא לקחתי את ההטבה הזאת שנתנו לי והפכתי אותה לקרבת אלוקים או לקרבת אדם בן אדם לחברו, הספסתי אותה. ובעולם שלנו יש או פלוס או מינוס. אם לא השתמשתי בה לטובה, הפסדתי אותה. וזה נוצר בי חיסרון בנפש, מציאות בשטח. ולכן אני רוצה להתבונן על כל דבר ודבר, ותדעו לכם, אם אני אנצל את זה, הכוח הזה יכול לפתוח בפניי שערים, עד כדי כך שבא התנ"ך ומספר לנו על אליהו הנביא שהוא מתארח אצל אישה צרפית, הבן שלה, כאשר הרחה אותו מאוד יפה, אליהו הנביא, הבן של אותה צרפית חלה,
הגיע למצב של בין חיים למוות ונפטר. אליהו הנביא מגיע, מתפלל לקדוש ברוך הוא, שהוא חייב לאישה הזאת הרבה הכרת הטוב, ובכוח הזה שהוא ירים ויקים ויחיה את הילד הזה. הוא יחיה אותו. עכשיו, אם לאליהו הנביא היה כוח של תחיית המתים בעצם, שהוא יחיה את כל אדם ברחוב. שבוא לבית כברות, רבותיי, אתה. למה לא? תשמע, מה רע? לך, אתה יודע, בוא נלך לזה אחד מיליונר. אתה יודע איך אני מסתדר איתו עכשיו? תשמע, צא לי טוב, אני הרמתי אותך, בואו נסגור פה כמה ביזנסים, אני ואתה. אם היה לו את הכוח, למה לא עשה את זה תמיד? למה דווקא אז? מלמדים חז"ל שבדיוק כך. שברגע שמישהו עשה לך טובה, תלמד את הכלל הזה. ברגע שמישהו עשה לך טובה, אתה מחזיר לו טובה, אתה למעשה יוצר שם מעגל, שהמעגל הזה רק הולך ומתעצם, וזה יוצר כוח אדיר, שאתה יכול להשתמש בו למה שאתה רק חפץ בו. זו עוצמה אדירה. זה בומרנג הפוך. זה תופס תאוצה עם העוצמה שלך שאתה מחזיר חזרה. אבל אם אתה לא מחזיר, נוצר חיסרון. נוצר דבר שלילי, שאחרי זה ימלא אותו הרבה יותר קשה. אחרי כל צעד ושעד בחיים מסתכל בצורה הזאת. אני מכיר בחור, אני אומר לכם סיפור מדהים לפי דעתי, שגם לבחור שהיה צריך קשה בחיים. על תקופות של עליות וירידות, הוא נכנס לי איזו ירידה קשה. היה בחור אחר שתפס יוזמה, הוא ארגן כמה חבר'ה, עשה להם כזה שיעור. והבחור הזה הצטרף לשיעור הזה. ובזכות השיעור הזה, השיעור הזה רומם אותו. השיעור הזה יחיה אותו. השיעור הזה פשוט העמיד אותו על הרגליים. יום אחד, אותו בחור שזה העמיד אותו על הרגליים, אמר, אני רוצה להכיר אותו בארץ. תשמע, הוא עזר לי המון הבנדה הזה. אני רוצה להכיר אותו בארץ. איך אני יכול להכיר לו טובה? הוא אמר, מה הבן אדם הזה באמת צריך? אמר, אתה יודע מה? אין את הדבר אחד שהוא באמת צריך. אין להם ילדים. אין להם ילדים. הוא אמר לנו, תקשיב טוב, נעמדתי בפינה, והתחלתי לפקוד לקדוש ברוך הוא, אבל באמת. התפללתי מעומק עומק הלב. ריבונו שלם, תזכה את הבן אדם הזה לילדים. אני חייב לו המון! תזכה אותו לילדים! אני התפללתי, בכיתי, רציתי, ואחרי 9 חודשים נולד להם בן ראשון. זו מציאות שברגע שאתה לוקח את הכוח הזה, של מישהו שנתן לך טובה, ואתה מחזיר את זה אליו, אתה יוצר עכשיו פה לופ כזה של עוצמה רוחנית, שלמעשה מביאה את העולם לאחדות, לשלמות. לכן אנחנו אמרנו שכל הצרות בעולם מתרחשות בפירוד. במחלוקת שומר הזוהר שזה אותיות חלק מת. ברגע שזה נהיה חלק, זה מת. ברגע שזה מופרד, זה כבר אין לו כוח חיות. ולכן העבודה שלנו, תתחיל מכל אחד מאיתנו להתבונן. איך אני יכול להכיר טובה על מה שאדם עשה לי, על מה שאשתי עשתה לי. אפילו שהוא עשה לי צרות, לא לי אישית, כן? מה אומרת על רב חייא? אשתו עשתה לי, הייתה עשה לי צרות, אבל משהו נורא. סמנים לי. הבחייה אשתו הייתה עושה לו צרות. הוא לא היה נשבח כמו קרובנו. אז אחד אמר לחבר שלו, היום זה יום הנישואים החמישי שלנו. אני לוקח לאשתי לאוסטרליה, אני לוקח אותה. אמר לו, תראה, ביום החמישי לאוסטרליה? מה אתה תן לה ביום הנישואים העשירי? הוא אמר, אני אחזיר אותה. אבל רבי חייא, אשתו הייתה עושה לו צרות. הגמרא אומרת, תראה איזה יפה, זה גמרא לפני 500 שנה. כאילו, זה קטעים. גם אז היה כאלה בעיות. היה נוהג כל פעם שהיה הולך לעיר לקנות לה מתנה. לקנות לה מתנה. היה עוטף לה את זה בסודר נאה, אומרת הגמרא. ככה משהו, אריזה, לא יקרה לקחים. לא, הרי עשית את זה ככה. אתה יכול לזה, זה לא אכפת לך, יש להם אריזה עצמית. אני בכוונה הורס לבד. כי, אתה יודע, זה נראה בדיוק כמו שאני נראה. אבל עיקר על בית. זה שווה הרבה יותר. כי אם אני אתן לפקידה להרוס, מי הרס לך כל כך יפה? ככה אני הורס. אני אומר, שמי זה ממני? זה אני. אז זה אמיתי. ולכן, אפילו שאשתו הייתה עושה לו צרות, פעם התלמיד שלו אמר לו, כבוד הרב, עד כמה? די, די, מה? איך אפשר? לא. דיינו. דיינו. שמצילה אותנו מהחטא ומגדלת את בנינו.
מה זה מגדל בנים? זה הבנים שלה בדיוק אותו דבר. מה, ישראל תומש מגדלת אותם? זה לא ש... זה הילדים שלה אותו דבר. מה זה מגדל את ילדינו? אפילו שהיא כביכול חייבת בדיוק כמוני. אפילו שהיא מרגישה צורך עוד יותר ממני. לך לא חייבים שום דבר. תתחיל להתרגל. שלמעשה שמישהו עושה לי טובה, אני חייב, לשלמות הנפש שלי, להחזיר הכרת הטוב. ואז אני אביא את עצמי ואת כל העולם לשלמות. אנחנו נסכם מה שדיברנו עד עכשיו, למעשה, ואמרנו שהעולם התחיל באחדות, עבר תהליך של פירוד, פיצול, והתכלית והשאיפה היא לחזור לאחדות. אז אם אני למעשה האדם נזר הבריאה, והתכלית שלי באמת להביא את העולם לאחדות. אני צריך להתבונן, להסתכל בכל יום ויום כיצד אני יכול יותר לאחד אשר לפלג, לחתוך, להפריד. כשאני אומר את זה, זה לא פשוט מכיוון שקל לנו יותר להסתדר עם עצמנו לבד למרות שאנחנו רוצים להיות עם אנשים. אז אתה קרוע בין שני עולמות. אתה לך טוב לך בעצמך, אבל אתה רוצה גם שיהיה לך אנשים, זה קשה מאוד להיות לבד. לכן העבודה העיקרית שלנו, בפרט בתקופה שאנחנו נמצאים עכשיו, על פי הלוח העברי, אנחנו נכנסים מיום ראשון לתקופה שנקראת שלושת השבועות, ימי בין המצרים. וסתם שתדעו באופן כללי, העם היהודי אף פעם לא חוגג אירועים, זכר לכל מיני אירועים פרה-היסטוריים כאלה ואחרים. זה לא אירוע היסטורי שהיה פעם, אלא זה אירוע היסטורי מתמשך. שלמעשה, כמו שחזן אומרים, דור שבית המקדש לא נבנה בימיו, צריך להרגיש כאילו בחס ושלום בית המקדש נחרב בימי. זאת אומרת, אותה אווירה רוחנית שהייתה אז בחורבן בית המקדש, נמצאת גם היום כאן בינינו. לכן אם אני רוצה לקדם את העולם לשלמותו, אז אני צריך להתחזק באיחוד יותר. זה מה שגרם אז לבית המקדש לחרב, שנאת חינם. אני אבל עכשיו רוצה באמת לתת לכם את אחת הסגולות, באמת להצליח בחיים, באמת לבטל מעצמנו כל מיני דברים, כמו שאמרנו, שנדבקו אלינו, שמכבידים עלינו, שמעיטים אותנו. אז המושג של הכרת הטוב זה נקודה פנימית שכל אחד מאיתנו צריך להתבונן בה, ולראות באמת, כמו שאני מכיר אישה אחת שהגיעה לאחד מגדולי ישראל, היא ניצלה מפיגוע, לא נדע מצרות, בקו 2 זה היה אז, המחבל ממש התפוצץ בקרבת מקום אליה, היא ניצלה בנס, ממש בנס. הגיעה לאחד מגדולי ישראל, שאלה אותו, כבוד הרב, אני רוצה לעשות איזשהו, לא יודע מה, תיקון נקרא לזה ככה. אני רוצה להביא את עצמי לאיזושהי שלמות מסוימת, איך אני יכולה לעשות את זה? אמר לה, אני רוצה שאת תקפידי שבכל יום לא יעבור עלייך יום שלא עשית לפחות מעשה חיובי אחד, מעשה של חסד לפחות אחד, אבל בצורה מודעת. לא הכוונת, כן, אני עושה הרבה חסדים. לא, לא, לא. אני רוצה שתתבונן בזה. אני רוצה שאתה תעצור את עצמך במשך היום, ואני רוצה עכשיו, איך אני יכול לעשות מעשה חסד? עכשיו, אני יכול להרים טלפון לאשתי, לאמא שלי, לחבר, לא משנה מה. אני רוצה שעכשיו תעשה מעשה חסד. לא בסדר, אני בגדול עושה, או שאני אעשה עוד שעה או שעתיים. תעשה מעשה חסד עכשיו, כרגע. תפוס את הזמן ותנצל אותו, את ההזדמנות, וקח אותה לידיים. כי אם לא עכשיו, אי מתי. ובאותו רגע אתה יכול לנצל אותו או לפספס אותו. השאלה מה אתה אומר. תראי לו זה השאלה מה אתה אומר. אני אזכר לך, פעם היה לקחו איזה שלושה, הוציא אותם להורג. שלושה חבר'ה, שם אותם על ככה על קיר, עמד אחד עם הרובה. אחד האנשים אמר, יש לי רעיון לך לברוח. צעק, שיטפון! הוא מסתכל אחורה, בן אדם ברח, נשארו שניים. הוא מכוון לשם להורג אתכם. שני צעק, רעידת אדמה! הוא בורח. שאלה אחרון, מה אני אצעק? הוא מכוון לקחת הנשק. צעק, אש! נו יאללה. אז אתה צריך לדעת מה לצעוק. זה לא יודע לך לנצל את הזמן. אבל יש נקודה אחת שאם אתה מנצל אותה באותו רגע אתה הופך להיות נקי וזך וששום כוח בעולם לא יוכל לשלוט עליך. הנה המתנה שאני אתן לך. הספר נקרא ספר נפש החיים. מי שכתב אותו רב חיים מוולוז'ין, אחד מגדולי ישראל. אתה מבין, האנשים האלה לא באו לשחק.
תלמידו של הגאון מווילנה, אנשים שבאמת היו עובדים חזק על עצמם, באמת עבדו על עצמם חזק. הוא היה נוהג לעשות גלויות, אתם יודעים? יש הרבה מגדולי ישראל עושים את זה, זה משהו מזעזע הדברים האלה. היו יוצאים לגלויות, מה זה גלויות? הכוונה היא שהוא יוצא, מסתובב כמו נווד, כמו איזה מקבץ נדבות כזה, אתה לא מסתכל עליו ממטר. אסור לו לישון יומיים באותו מקום, כל הזמן נודד, וזה כזה עונש לאדם שמספר לו הרבה מאוד אבנות, וגם זה מתקן את הגלות הכללית של עם ישראל, כל מיני דברים שהצדקים היו עושים. יום אחד הוא הגיע לאיזשהו מקום, ואשתו אמרה לו, בפעם הזאת אני רוצה להתלוות אליך, אני בא איתך לגלות. מה עזבי, זה לא אומר לך הדברים האלה. לא, אני רוצה להתלוות איתך לגלות. תתפיד, זה היא לא אומרת לו כאילו בוא לקריבים, כאילו בוא נתח איזה שייכתה וניסה משהו. לא, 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 לגלות. אמרת שמי, זה לא בשבילי, זה תנאים קשים מאוד, חבל, חבל. לא, אני רוצה, בתנאי אחד אומר. אם את מגיעה, שלא תעזי לגלות מי אני באמת. תבינו, אחד מגדולי ישראלים היו מדינים מי זה, זה היו מפנים לו אולמות שלמים, חדרים שלמים, מלונות שלמים, לא, לא, לא. שלא תעזי להגיד מי אני. טוב. הם יום אחד הגיעו ביחד בגלות המשותפת שלהם לחתונה. עכשיו בחתונה פעם היו נוהגים להקצות חלק מהאולם לכל מיני אנשים שבאמת אין להם מה לאכול או אין להם מה... אתה יודע, ככה הם רשבו ואוכלים. הם נותנים להם. גם ככה הם באים לאכול. אז יכול להיות שיהיה משהו ממוסד. אחרת יוצאים כל מיני מקרים לא נעימים. כמו שהוא פעם, זה שני נוודים ככה הגיעו לאיזשהו אירוע. אמרו בואו, בואו, בואו נאכל. אמורים ישאלו מי אנחנו. נגיד שאנחנו הילדים של הכלה או של החתן, אנחנו מסתדר כבר. משפחה של הכלה, משפחה של החתן. נכנסו. אנחנו יודעים, מי אתה? אני מהמשפחה של הכלה. מי אתה? אני מהמשפחה של החתן. אמרו לי יפה מאוד, אבל פה זה בר מצווה. שלום ולהתראות. אתה טעית בכתובת. ככה שלא התביישו, נתנו להם חופשי לאכול. מקום כזה נחמד. יפה. ואז בשלב מסוים. חילקו שם את הסכום ככה ברמה איכותית, ואז פתאום שמו לב שאחרי שהמלצר אוסף את הכפיות וסופר אותם, חסרה כפית אחת מאוד יקרה. מי לקח את זה? ישר חשדו בעני החדש, ובחם מבלוש. אמרו לו, בוא תראה, לקחת את הרים ידיים. אמרו, הוא התחיל לחפש, כבר עושים לו, לא לקחתי שום דבר. עושים לו מה שנקרא בדיקה, זה לא נעים, כולם מסתכלים עליו וככה חשדים בו. ואז אשתו מהעזרת נשים מסתכלת, רואה שבעלה עושים עליו חיפוש, נבלה, אז היא באה לצעוק כאילו, הוא ראה אותה, מה שלא תעזי לגלות! וואי, שמעו את זה, אמרו בטח זהו. התחיל לתת לו מכות שם שלא נדע מצרות, ואשתו לא עמדה בזה, ורץ אמרו אותה, אז בוא אתה, כאילו, תעזבו את בעלי! זה רווחה לבולושת! כבר נשבר, תחזרי הביתה עכשיו. מה אמרתי לך שאני לא תעמדי בזה? זה לא בשבילך. אבל זה לא קל. הוא אחד מגדולי המקובלים, תלמידו של הגאון מווילנה. כתב ספר מאוד עמוק, מאוד מעניין, שכן נפש החיים. צריך פעם בלי נדע ללמוד אותו, אבל זה לא לשיעור ככה פשוט. קצת להעמיק, לחשוב על זה. בספר של נפש החיים, אם פעם מזדמן לכם בשער ג' פרק י"ב, הוא כותב משהו שכולנו אולי יכולים לקחת איתנו הביתה, שלנו קצת יותר קל להתמודד בחיים. הוא אומר ככה, ובאמת הוא עניין גדול, הוא סגולה נפלאה, מה? להסר ולבטל מעליו כל דינים ורצונות אחרים. שים לב טוב, לאדם לפעמים יש גם דינים שמתלבשים עליו. דינים על פי הקבלה זה צמצום, ההפך מחסד, מנתינה, מהשפעה. דין זה צמצום. אדם לפעמים יש עליו דינים שהתלבשו עליו, אם זה בעקבות מעשים שהוא עשה, אם זה בעקבות הקפדות של אנשים שעשו לו. למשל, אני מכיר בחורה שהיה לה קצת קשה למצוא בן זוג, התעכב לה המערכת קצת. הגיע לאחד מגדולי ישראל, והשאלה הראשונה שהוא שאל אותה, האם פגעת פעם במישהו? היה לך קשר שאת שברת אותו על בצורה לא יפה? תחשבי אם את פעם כביכול גרם צער לבחור אחר, שאולי חס ושלום בגלל זה נגרם לך צער. לפעמים גרמת צער למישהו, ובעקבות שהוא צער עין וכועס עליך, יש עליך, נקרא לזה, הקפדה. דינים זה נקרא.
אבל אם אומר, ברגע שאדם רוצה להסר ולבטל מעליו כל דינים, כל דינים, ורצונות אחרים, לפעמים יש רצונות גם שמתלבשים עליך, והם לוקחים ממך כוחות, הם מעיטים אותך, כי הם תופסים אותך, שלא יוכלו לשלוט בו, ולא רק שלא יוכלו לשלוט בך, אלא גם, ולא יעשו שום רושם כלל. הוא אומר, אני אוהב להוציא אותך עכשיו, נקי! כי יום יוולדך. אתה רוצה את זה? בוא נראה לך מה אתה צריך לעשות. כשאדם קובע בליבו, אבל קובע בליבו, אתה יודע מה זה לקבוע בלב? כמו שאתה קובע מסמר בקיר, אין לצאת. לקבוע בלב בצורה אמיתית. לקבוע בליבו. מה? שהלא השם הוא האלוקים האמיתי. אני יודע שיש אבא לגדול בשמיים. אני ילד קטן, אני באמת לא יודע כלום. אבל אני יודע דבר אחד, שהעולם הזה יש לו אבא לב. יש לו מנהיג. את זה אני יודע. אז זה לא מספיק לדעת. אבל לדעת שהלא השם הוא האלוקים האמיתי, ושימו לב טוב, ואין עוד מלבדו. זה המשפט המפתח שעליו יש סטיקר אצלי במקרר. אין עוד מלבדו. מה הכוונה? שאין עוד מלבדו יתברך, שום כוח בעולם, וכל העולמות כלל. והכל מלא רק אחדותו הפשוט יתברך שמו. אם אני מאמין יש בורא לעולם ואין עוד מלבדו. כל מה שאני רואה, תיאטרון בובות אחד גדול. תיאטרון בובות. אני לקחתי את הילדים שלי בחופש, לא סיפרתי לכם, מה איזה חוויה? הפקיר, מגיע, איזה חוויה, איזה שמבסוטים, בובות, ממש, ממש מקצועים, באמת, מדהים. זה בובות, אלחוטים. אין לאף אחד מהם כוח בפני עצמו. שום דבר. יש רק מישהו אחד למעלה, תרתי משמע, שמניע אותם. משחק בהם עם החוטים. אם אני קובע בליבי, ותבינו, זה פשוט מאוד, אבל צריך לדעת איך ליישם את זה. כשאתה מרגיש במצב קשה, מפחד, לא משנה מה, פגישת עבודה, אין לחץ, שוטל עוצר אותך, לא משנה מה. תקבע בליבך, אין עוד מלבדו. אתה מסיר מעליך באותו רגע כל מיני מקטרגים, מסטינים. אתה משחרר מעליך כל מיני מטענים שלא שייכים אליך. כמו כדור, כדור מעופף כזה, כדור פורח. יש בו כזה סקים של חול. רוצה להשתחרר, צריך להוריד, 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 ואז אתה אף למעלה. תשחרר מעליך. תקבע בלבך, אומר הרב, שאין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם. וכל העולמות כלל והכל מלא, רק אחדותו, פשוט יתברך שמו, הוא מבטל בליבו. ביטול גמור. ואינו משגיח כלל על שום כוח ברצון בעולם. שום דבר, אין שום כוח עצמאי. אף אחד לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אין כזה דבר. אם האלוקים נותן לו אישור, אין כזה דבר. זאת אומרת שאף אחד בעולם לא יכול לפגוע בי. אף אחד בעולם לא יכול גם להיטיב איתי, אילולא הקדוש ברוך הוא נותן לו את האישור, תעשה את זה. ולכן אם אני מחבר את עצמי לאלוקים ולא רואה אף אחד בעיניים כביכול, באמת אין לאף אחד שליטה עליי. אין לאף אחד שליטה עליי. ומשעבד ומדבק תואר מחשבתו רק לאדון יחיד ברוך הוא. כן, אומר הרב, מידה כנגד מידה כל בעולם הזה. יספיק הוא יתברך בידו, שממילא, זה לא צריך עכשיו משהו מיוחד, ממילא באותו רגע, יתבטלו מעליו כל הכוחות והרצונות שבעולם, שלא יוכלו לפעול בו שום דבר כלל. אבל אם אתה רוצה ככה זה תשופה, אומר, וגם יגזור אומר, ויקום לו. תגיד מה שאתה רוצה, זה יתגשם. לפעול עם עניינים וניסים נפלאים. אתה רוצה לחיות מתים? אתה מתקשה, אבל יש לך סיכוי לשנות גם את הטבע. היפוך סדר כוחות הטבעיים. כיוון שמשעבד ומדבק תואר אמונותו לבבו באמת, רק לקדוש ברוך הוא, מה הרעיון בזה? אמרנו שכל העולם בהתחלה היה אחדות פשוט. רק האלוקים היה, טבע זה כבר נפרדות. אם אני אוחז בטבע, אני אוחז בנפרד. אבל אם אני מחבר את עצמי חזרה למעלה לשורש, אין כביכול טבע. אין טבע. טבע זה רק הסתר כביכול. לבוש זה נקרא לאלוקים. לכן אלוקים, האלוקים, סליחה, אלוקים זה בגימטריה הטבע.
הטבע זה רק לבוש לאלוקים. לפני שום שעבר שדיברנו על הילות, שדיברנו על בגד, בגד יש לו שני פירושים. גם בגד, בשון שאני לובש אותו, אבל גם בשון בגידה. דבר שהוא כביכול משתה בי, מתעתע בי, זה לא באמת אני. אני יכול ללבוש בגד מסוים ואתה תחשוב שאני אדם אינטליגנט או ההפך, לא משנה מה, בהתאם ללבוש שלי. לבוש הרבה פעמים מסגיר את האדם, אבל זה גם תמיד יכול להטעות אותי. ולכן, כל העולם זה רק לבוש, לבוש לאלוקות הפנימית. לכן זה נקרא עוטה אור כסלמה. כמו איזשהו בגד ככה לכל המציאות האלוקית, שמה שאנחנו צריכים לעשות זה לחפש את הקדוש ברוך הוא בכל מקום בעולם. זה העבודה הרוחנית שלנו. במצב שקשה לך, שאתה מתבלבל, אתה צריך להזיק חזק. אתה צריך לדעת שלא החיצוניות קובעת. כמו שפעם היה איזה אחד, וואנה, הלך עם גורמט יד אחד. איזה קנה גורמט יד שנייה. בא השוטר, סגר אותו משניהם. תפסיק ללכת על החיצוניות. חפש את הפנימיות. מה עומד מאחורי המסך? אומר לך הרב, שזה הרעיון של לקבוע בלב אין עוד מלבדו. ממילא אתה מוריד מעליך כל מיני בעיות. תנסו את זה. תנסו את זה. יש לך איזשהו אירוע קצת מציק, יש לך אירוע מאתגר, בעייתי. שתי דקות לפני כן. תחשוב, יש בורא לעולם, אין עוד מלבדו, רק הקדוש ברוך הוא בעסק. זה דרך שמתבקלים עליך הרבה מאוד דינים. הרבה מאוד דברים שאתה לא האמנת שאתה תעבור את זה בשלום. אני מכיר אדם שהוא עורך דין מאוד רציני בארץ, מאוד רציני. עמד לפני תיק, אומר, אני לא יודע איך לצאת ממנו. לא יודע, אין לי צד, אין לי חבל, אין לי כלום. אני לא יודע מה אני עושה, אני בא למשפט, כי אין לי מה לדבר, אין לי מה להגיד. מתחזק. אין עוד מלבדו. גם ככה אני לא עושה כלום. אני עושה השתדלות. מה שהקדוש הוא מזכה אותי. אדם יכול להכין את הדרשה הכי טובה, לא יצא לו כלום. אדם יכול לא להכין שום דבר, יצא לו הדבר הכי טוב שבעולם. אתה עושה השתדלות, אבל מי שבאמת פועל פה, ככה יהודי רואה את העולם, זה רק הקדוש ברוך הוא. להתחזק בזה. אתה מוריד מעליך, מסיר מעליך, משחרר מעליך, ואז אתה מרגיש באמת חופשי ומשוחרר. אז אתה מרגיש מאושר, כי אחרת זה קובל אותך. אחרת אתה מרגיש מעמסה. אחרת אתה מרגיש איך אני אסתדר, זה על הגב שלי, אז אני מפחד, אולי אני אצליח, אולי אני לא אצליח. אין לי סיכוי. אז אתה גם לא מתרגש. מסיים ואומר פה, כמו רבי חנניה בן דוסה, אחד מגדולי התנאים, רבי חנניה בן דוסה, הגמרא מספרת עליו סיפורים, אבל לא סיפורים של אגדות, זה לא של גיאה, סיפורים שהיו ונבראו, של אנשים שהכירו, ראו. הבן אדם זה חי מעל הטבע, מעל הטבע. שיום אחד הבת שלו בערב שבת אומרת לו, אבא, אין שמן בבית להדליק את הנרות שבת. אמר לה, מה יש בבית? אמרה לו, חומץ. מתאים לך? אמר לו, בטח. מי שאמר לשמן שידלוק, יאמר לחומץ שידלוק. הקדוש ברוך הוא קובע מי ידלק מתי. אז מי שקבע ששמן ידלק, לצורך העניין גם חומץ ידלק. כי אם אני לא אוחז בטבע, אני אוחז מעבר לזה, בשורשים של הדברים. ממילא שם הכל אותו דבר, כי שם זה אחדות. שם אין פירוד. ממילא, היינו אחי. באמת הבת שלו הדליקה בחומץ. אם אנחנו ננסה את זה, לא יודע כמה נצליח. אבל זה הרעיון. להחזיק חזק למעלה. כי מי שקשור למעלה לא מחליק למטה. מה הכוונה? היה פעם איזה חסיד אחד שהלך עם התלמידים שלו. היה אגם כפור. והרב ככה הלך על האגם ולא החליק. אתה יודע, אגם כפור זה כזה מחליק. אמרו לו, כבוד הרב, איך הרב לא מחליק? מה, למדת החלקה על קרח? כאילו, עשית קורסים על הדברים האלה? אמר לה הרב, לא. מי שמחובר למעלה, לא מחליק למטה. הבנתם? מי שמחובר למעלה, לא מחליק למטה. כששאלו אותי פעם, הרי נאמר בשיר, כל העולם כולו, גשר צר מאוד. גשר צר מאוד. גשר צר מאוד. ומה העיקר? ומה העיקר? לא לבד, סליחה אדוני, יש פה גשר צר, למטה תהום. איך אתה רוצה שאני לא אפחד? לא, יש, תהיה נורמלי.
איך לא לפחד? מה זה בעיקר? יפה, העיקר יפה מאוד, אבל העיקר חסר מן הספר, אני לא יודע ליישם את זה. איך אתה רוצה, אני לא אפחד? פשוט מאוד, אותו כלל. מי שמחובר למעלה, לא מפחד ליפול למטה, כי הוא לא ייפול. לכן הקדוש ברוך הוא נקרא בין השאר, סומך השם לכל הנופלים. מה זה סומך השם לכל הנופלים? שאפילו חס ואדם נופל, הקדוש ברוך הוא תופס אותו, שלא תתרסק לחמוד שלי. אתה רק אל תאבד את ההשתנות. כי כשאתה מאבד את ההשתנות, מי שיודע, אני צערי הרב כדי ללמד לכם, באמת הלימודים של האוניברסיטה הייתי מציד. תנו, כבוד, לא בסדר, מציד. אחד הדברים שמלמדים, כשאתה בא להציג מישהו שתובע, שלא יתפרע לך. לפעמים מרוב הלחץ, מתחיל כאילו, מותר לך אפילו, אנחנו נכנס לזה כאילו ככה, פרק אותו קצת, שהוא יאבד את ההדר, עכשיו תסחוב אותו. כי הוא רק יפריע לך. אל תפריע. אל תעזור, רק אל תפריע. הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לך. אתה מתחיל, שאתה אומר עכשיו מה יהיה, איך אני אסתדר? שחרר. הקדוש ברוך הוא יתפוס אותך מהבנה, אל תדאג. אתה תחזיק מהמה. הדבר האחרון שיחזק אותנו באמת. לפעמים יורדים, לפעמים קשה. שמעתי לבן אדם אחד שהוא מאוד חיזק אותי. אמר, אני אראה לך בינינו. עבר לי תקופה מאוד קשה. מאוד קשה, אתה יודע, כל השיחות האלה הן טובות רמה, וזה באמת חזק, ואני מבין את זה שכלית. אבל ברגע שאני מגיע לתכלס, תשמע, פתאום אתה רואה את החושך בעיניים, זה לא פשוט. הביזנס שלו נסגר, פשיטת רגל, אשתו עם בעיות, הילדים, הלימודים, מכף רגל ועד ראש בעיות. הבן אדם הזה, באמת כל מה שהוא נגע לא הלך לו, לא הלך לו. הוא היה בדיכאון מאוד קשה. יום אחד הוא הלך למקווה. למקווה. יש עניין, פי הקבלה זה דבר מאוד עמוק. מקווה זה למעשה אותו רעיון של פה. זה טהרת המחשבה כי זה מוריד מעליך כל מיני דברים שנדבקו אליך. לא מבחינה גשמית. זה לא מעניין אותי. מעניין אותי הפן הרוחני שביקרה, נשמה שנתתה לי טהוריי. הנשמה שלי ודאי טהורה. ברגע שאני נכנס למקווה, הנשמה יוצאת. ואז הגוף עובר את הטיהור שלו. ואז השמה חוזרת לכלי נקי וזך. זה היה לנו של מקווה של טהרה. לכן המקווה בנוי בצורה מסוימת, שלושה כתלים, יש כמה דברים על פי הקבלה, שרק ככה זה יכול להיות, יש מושג של 40 שאה, כמות מסוימת של מים, זה מי גשמים, כל מיני דברים מאוד עמוקים, מאוד מעניינים, פעם אולי נדבר על זה בנדר. אבל המושג הפנימי, האדם הזה הלך למקווה. אבל הוא בא קצת מאוחר. אתה יודע, אחד שלא הולך לו, אז שום דבר לא הולך לו. הגיע מאוחר, אתה יודע איך כזה הוא סובב את זה. הוא נכנס למקווה, דקה לפני שסגרו. עכשיו הוא היה במקווה, זה הבלן קוראים לזה, זה שאחראי למקווה, בא לבדוק אם מישהו נשאר במקווה, לא רואה אף אחד. הוא בדיוק נכניס את הראש. אין אף אחד, הלך, קיבל את האור, סגר את הדלת, שלום עליכם. תראו לי את ההרגשה, הוא הוציא את הראש לו מהמים, הוא היה חושך. זה חושך, אבל חושך. אתה יודע מה זה חושך? אני אומר, אני מגיע למקווה, חושך. אתה לא רואה כלום, כאילו, איך לצאת בך? איך? כלום, עכשיו, הוא תקוע שם, לך תצעק. למי תצעק? מי ישמע אותך? הוא נתקע שם. טוב, בבית מחכים לו, איפה אבא? לא יודעים. הלך עוד המקרה, לא יודע, לא חזר. לא יודע, אבא, זה כבר זה חבר, ומה היה בגלל שם. אבל נאו, זה היה תקוע, תבינו טוב. עד שבאמצע הלילה, כבר המשפחה דאגה, אשתו אומרת, שמע, איפה בעלי, אני לא יודע מה קורה איתו. פעם אחרונה שראו אותו, זה בעיק, ואמרו, הולך תדע, חזו שלום. באו לראות אותו. תגידו, זה היה חורף. בחוץ קור אימים, בפנים לא פחות. אבל גם בפנים יש לך קצת את המים עם כל הלחלוכית של המקווה. ושם אתה גם סגור בחושך אימים, זאת אומרת, כל התנאים האופטימליים להיכנס לדיכאון עמוק. אמרו, שמע, בוא נבדוק, אולי הוא שם, איפה יכול להיות? דפקו אצלו בדלת שם, פתחו את המקווה, הדליקו את האור. הבת שלו נכנסה ראשונה, צלעתה את אבא שלה, רוקד במקווה. זכתיקה. אבא, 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 זה עדה, כאילו. מסתובב ממש בקופסה. אומר, אני כרגע האדם המאושר עלי אדמות. אתם יודעים למה? אומר ככה.
אני יודע שאני למדתי פעם באחד השיעורים שסומך השם לכל הנופלים. מה זאת אומרת? אתה לא תתרסק לגמרי. אבל אני למדתי היום דבר אחד. אני הגעתי היום לשפל המדרגה. לא יכול להיות יותר גרוע מזה. לא יכול להיות יותר גרוע מזה. ממילא, מפה, רק עלייה. איזה זכות אמר. אחרי שהגעתי למטה, אני יודע שמפה כמה בשורות טובות יהיו לי. זה מה שחיזק אותי. אתה רואה שאני צריך לנהל במקווה כדי להסתכל על החיים קצת אחרת. אבל יעננו, הכרת הטוב, להחזיר חזרה את הטובות שעושים לי כדי להפעיל איזשהו בומרנג רוחני שבכוח הזה אני יכול באמת להתעלות, באמת להשלים את הבריאה לאותה אחדות ראשונית ועתידית שאמורה להיות. כמו שיש גאולה כללית שרק על ידי אחדות תתרחש, גם גאולה פרטית של כל אחד מאיתנו יוכל להתרחש על ידי אחדות. אחדות שלי עם היחידה שבנפש שלי, של המקום הפנימי השקט, שבאמת אין עוד מלבדו. יש רק בורא לעולם, שהוא מנהיג לכל הבריאה עם כל התיאטרון גבות שלמדנו. אם אני מגיע לשם, עקפתי לכאורה את עולם הטבע, ואז באמת יש לי כוח, אולי בפוטנציאל יום אחד להחיות מתים, אבל בינתיים אולי להגשים את המשאלות הפרטיות שלי, להתחזק ולבטל ולהסיר מעלי את כל הדברים שמפריעים לי, לזכות חופשי ומשוחרר בים ולהגיע לאן שאני באמת באמת רוצה. השם ייתן לכם כוח, להתחזק, מלא את משאלות לבינו לטובה. רק לסיכום איתכם, מי שרוצה, יש לנו אתר באינטרנט שנקרא יצחק פנגר אתר האישי, או פנגר COIL, ושם יש קצת הרצאות חדשות, זאת אומרת שאנחנו מוסיפים כל פעם. אשמח להתראות אתכם שמה, שכם בהצלחה, כל טוב.